Mon père arrivait en Israël avec l'illusion que les Juifs formaient un peuple uni et indivisible. Il y avait deux bureaux à l'office d'immigration, l'un pour les Juifs venus d'Europe et l'autre pour les Juifs venus de pays musulmans, du Maroc, d'Algérie, d'Irak et du Yémen. On les appelle ici les Mizrahim, les Orientaux. כאלים, כטיפש. שהבנות צריכות ללמוד להיות מטפלות, והבנים צריכים ללמוד להיות מוסכניקים וחשמלאים. פקדין ג'ירנה, אחנה ג'ינה. אני לפני 20 שנה שמעתי שלקחו לסבתא שלי ילד. אבל כולם גנבו הרבה לתימנים. אין. אין בית ספר, אין גני ילדים, אין קופת חולים, אין עבודה להורים. אז מחליטים להקים את הקבוצה הזו שתיקרא על שם הפנתרים השחורים בארצות. ארגנו את ההפגנה הזו ויצאנו לרחוב. די לנו מהכיפוח, די לנו מהאפליה, די לנו מהגזענות. מעבדות לחירות. הדבר הזה מכונן בהרבה שנים שאני מרגיש שהתרבות שלי היא זרה, זרה בסוף למדינה, ומרגיש פה גם באיזשהו חוויה לוקח את זה למקום קיצוני, שאני מרגיש פה קצת זר. זה מאוד מאוד בולט, האפליה והדיכוי. בסדר, אנחנו כמובן נמשיך להיאבק בזה, ולא ניתן לאף אחד לבוא ולומר על ההורים שלנו ועל המשפחות שלנו פושעים. כמה מופיע להיפה עם מה, מפי? Je veux te montrer ces villes qui se ressemblent, ces nouveaux visages, pour que tu saches toi aussi que cette histoire n'est pas finie.